אתם רוצות לשמוע סיפור נחמד? אז ככה, יש לנו בקבוצת, בסדנת התיאטרון שלנו, במונוסון, יש לה חברה מקסימה, מדהימה, חברה טובה, בשם נחמה. נחמה זאת הייתה לה יום הולדת. ונחמה הביאה לנו מתנות קטנות ליום הולדת, מין דגיגון כזה, הוא היה מלא סוכריות וצלופן. באתי הביתה, כמובן אכלתי את הסוכריות. ואכלת לוקום וכל מיני דברים טובים. ואז מה עושה עם הדגיג הזה? כזה חמוד, כזה נראה אאוט, מיותר כזה. אמרתי לעצמי, או, אני אקח אותו למקום נכון. אז תראו, יש לי תרופה ללחץ דם, שמה. תרופה לזיכרון, לשמור מפני אלצהיימר, שמה. תרופה לצרבת, שמה. תרופה נגד התכווצויות של הרגליים בלילה, שמה. תרופה לחיזוק של פוחית השתן, שמה. וויטמין D, ויטמין B12, אותו שמים מתחת הלשון, הנה, ככה. ויש גם ויטמין D, שאותו שמים ישר, ישר לתוך הפה. שתי טיפות כפי שראיתם, וזהו. ואז אני הולכת לי עם הדגיגון הזה, ואני הולכת לבלוע אותו. לא את הדגיגון, את התרופות שבדגיגון. וככה נחמה, יצא שנחמה שלנו, שומרת עליי שאני אקח את כל התרופות ולא אתבלבל. אז לחיים, ימי קורונה עליזים, שנהיה רע בריאות, כולנו, כל הקבוצה של סדנת התיאטרון, עם רינת ברוסן. ביי!